Rescue is like a bathroom, you know? מה אתה רוצה? מה זה, אתה נטור? מה אתה... בוא נדבר את המוח שם. בוא תדפוק אותי, בואי. משגעים אותך פה בטלפון. מה, אני לא יכול לדבר איתנו אפילו, מה קרה? מה הקבלה? מה הקבלה? מה, זה מעלה את כל הסגים? לא, אוקיי. די, מה, טוב? אתה מעלה שהוא עובד עליי? מי? לא, מה, אני רוצה שתקי שלמה? לא, אני לא רוצה שלמה, אבל... היום... וואי, תראה אותה שהיא מכניסה לנו גביות פה לתוך מה זה? שומעת רגע? תגבו אותה. איך קוראים לה? איך קוראים לה? סטפני! למה, מה? מה הקשר מרוקאי? לא רואה בגבות. מה הקשר? מדימונה? לא, אני הלכתי. במקום שלך ואילך כאילו? גרה זה גם 5 נולד באילת. גרה איזה זה? גרה בווילות למעלה לים. אני בעצם דרגותות? כן. יש לנו. אוי, כוסות קפה. כן, כוסות של וודקה. אני הלך עלייך, אנחנו מדברים עלייך פה, את כל הסוכריות. תגיע אותה. איך? כל הסוכריות אנחנו תגיע. מה הולך לבית? 136, מתפלסל. בסדר? אתה עשית את זה? תגלי, אני רוצה להכניס צלצול. יו, עכשיו לא ישנה לך בחיים. תעשה לו צלצול מכוער. הוא בונה את כל הטלפונים. הוא בונה את העניין הזה. עשה לי צלצול, מה זה? אני אפילו איפה את השרת במלון. אתה יודע איזה צלצול מכוער הוא עשה לי במשרד וברח? כן? כן. אני עכשיו מתחיל עם בחורות, תראי מה זה, יאללה, תאמין לי, איזה רעב טוב. יאללה, רק אתם אותנו מספיקים. לא, אני...